שלום לכם מכלכליסט TV. אנשי מס רכוש טיפלו מאז תחילת מבצע עמוד ענן ב-600 תביעות על נזקים שונים, והמספר הזה כמובן הולך וגדל מדי יום. אנחנו הצטרפנו לאנשי מס רכוש באשדוד, אבל עד מהרה הפכנו לחלק מהסיטואציה. זה התרסק פה בשטח פתוח. כן. הנה, הנה, תראה. תראה אותם. כן, אני אצלם אותם. נמל, אני מעריך. הגענו עם צוות מס רכוש לבניין שנפגע באשדוד בסוף השבוע כדי לאמוד את הנזקים שנגרמו לדירות ולחנויות במבנה. קוראים לי ינון שטרית ואני שמאי של מס רכוש, מטפל בנזקים כבר 15 שנה בערך במס רכוש. אני שמאי בעיסוק האזרחי, נזקי ביטוח נזקים רגילים ומגויס לנזקים מהסוג הזה. הגענו לכאן בעקבות פגיעה ישירה בדירה למעלה, יש נזקים נרחבים לדירות ולחנויות, עסקים ורכבים. אנחנו מתחילים לעבור אחד אחד לטפל בכולם. אנחנו בדרך כלל מגיעים מיידית תוך שעה למקום ומתחילים לפי הנזקים הכבדים לנזקים הקלים ודואגים לכולם. אם יש נזקים בהיקפים נרחבים, אנחנו מגייסים כוח אדם נוסף ומתחלקים. משתדלים לעשות את זה מהר מאוד, תלוי בעומסים, זה תוך 30 יום, ברוב המקרים זה שבוע, 10 ימים. הדירה למעלה זה נזקים במאות אלפי שקלים, יש בנייה קונסטרוקטיבית במבנה, בנייה, רוב הנזקים הסביבתיים הם בעיקר חלונות, תריסים ונזקים יותר קלים. תוך כדי צילום הרעיון עם ינון שטרית, ספגה אשדוד מתח נוסף, ואנחנו מצאנו את עצמנו רצים למרחב מוגן. ממשיכים לנפילות של המתח ששמענו? כן, כרגע אנחנו נמשיך לנפילה הבאה, כי סיימנו כאן את רוב הדברים העיקריים, ונראה מה קורה שם. בנפילה נגרם נזק לרכוש עירייה וגם לדירות פרטיות. צוות מס רכוש החל לעבור בדירות ולתעד את הנזקים. היה פה מתקן גדול של פסולת אלקטרונית, שחתה פגיעה ישירה, הרמנו אותו, קרטוני. הרמנו אותו למנות, יש לי תמונות. יש פה גם מתקן כזה של קרטוניה שנפגע. רואה המתקן מחזור הזה גם כן נפגע, וכאן הפחים גם כן חתכו בסיסים. אנחנו נתחיל מהקומה העליונה ואנחנו נרד למטה קומה, ככה נעבור את כל הדירות, כל מי שבבית ויש לו נזקים, אנחנו נסכם איתו הערכות במקום ונפצה אותו. יש פה איזה אור. מה אני אעשה? גם כאן דירה ספרון. שלום, מס רכוש, יש נזקים? אורחי. מס רכוש! שלום, יש לכם פה נזקים בדירה? כן, כן. ינון, מה המצב פה? לא נורא, נכון? כאן לא כל כך נורא, נזקים קלים יחסית, נזקים סביבתיים, חלונות, תריסים, די קטן. אנחנו רואים אבל פה מצב של הרבה דירות של סוחרים, מה באמת עושה סוחר דירה כשהוא נתקל במצב כזה? אנחנו מפקידים לברר מי בעל הדירה ולהפקיד רק לו את הכספי הפיצויים, מאחר והיו לנו כבר ניסיונות שסוחרים קיבלו כספים ולא תקנו, ואחר כך הגיעו תביעות נוספות ומקבילות מבעלי נכסים, ולכן אנחנו מאוד מקפידים. ראיתי כאן את הנזקים, אני מעריך אותם לצד הקצת גבוה כדי שתוכלו לתקן מהר. אתם יכולים כבר עכשיו להזמין בעל מקצוע, לזגג את החלונות שהתנפצו, אני מעריך את זה ב-3,000 שקל. זו הערכה קצת גבוהה אפילו, כדי שלא תצטרכו להתחנן בעלי מקצוע ולחפש. זה יכול לעלות גם פחות, אין בעיה. אני לא צריך שתעביר לי חשבונית, אנחנו מפקידים לכם את זה לחשבון. תודה. בסדר, תוך 10 ימים, 14 יום, הכסף ייכנס אוטומטית לפרטי בנק שנתת כרגע לבחורה. שמענו את האזעקה, אני וקלתי, ויצאנו לפרוסדור כמו שצריך. ואז שמענו את הצפצוף ואת הבום והזכוכיות שעפו, כן, והמסד שזז. לא נעים. זהו, זה כל הסיפור. אתה יודע להעריך את הנזק? לא, הנזק הוא לא גדול. קודם כל אני פה, אנחנו בסדר, קלתי בסדר. כל היתר שטויות. אז אם ספגתם נזק כתוצאה מנפילת טילים, פנו למספר הטלפון שבתחתית המסך. אנשי מס רכוש יגיעו לכם מאוד מהר.